התכנסנו כאן היום לדבר על ג'אווה 8, JDK החדש. עכשיו, לכולם פה יש סביבה עם JDK 8 ואקליפס או אינטלי-ג'יי, אז יאללה, בואו נתחיל. אנחנו נדבר על, נעשה איזושהי היכרות קצרה עם ג'אווה 8, ונגלוש לכל הפונקציונליות החדשה שיש, החל מדיפולט מתודס באינטרפייסים, נקדיש הרבה זמן לפונקציונל פרוגרמינג, נלמד על הסטרימס, על האופשונליים, ואם יהיה זמן אני אעבור על עוד קצת דברים שהם הכניסו, כמו איזשהו דייטיים API חדש, שאגב, לא יודע אם שמתם לב, הם עושים את זה בכל שחרור שלהם. כל שחרור הם מוצאים דייטיים API. לא מבין אותם. והפרמג'ן נעלם. בטח כולכם מכירים את הפרמג'ן, שהוא מתרסק לנו כל פעם, אז הוא נעלם, השתנה, יש אזור זיכרון חדש, שעובר garbage collection, נראה אם אין לנו זמן, נדבר על זה. תכלס, מאז ג'אווה 1.5, לא היו שינויים אמיתיים בג'אווה. שפה לא כל כך התקדמה, כולנו הרגשנו את זה. וכל מיני טרנדים, כמו הטרנדים של functional programming, וג'אווה פשוט החליטה להתעלם מהם, לא ברור למה, זה היה מין קטע של דווקא כזה. פשוט החליטו, לא צריך למדות. דוטנט דווקא היו הראשונים שהציגו את זה, לקחו מג'אווה דברים, שיפרו, הציגו את הלמדות, וג'אווה החליטו, לא צריך. וזה גרם להופעתן של שפות חדשות שתמכו בכיוון הזה, החל מגרובי וסקאלה, שכולנו מכירים, ובג'אווה התחילו להילחץ. בסדר, סקאלה נגסה בג'אווה, לא משנה מה אנשים אומרים בג'אווה. והם החליטו בג'אווה החליטו שחייבים לתת פייט, ובעצם לקדם את השפה. וככה קיבלנו JDK 8. אז מה חדש? יש לנו מימוש דיפולטי באינטרפייסים, New Daytime API, New JavaScript Engine, יש תמיכה בביטויי למדה, אפשר להעביר רפרנסים למתודות, יש collection streams שדי הועתק מסקאלה, אופשנלים וכל מיני שיפורים ב-JVM. אז בואו נתחיל דווקא מהאינטרפייסים, אוקיי? עד ג'אווה 8 לא היה לנו שום תמיכה בירושה מרובה, נכון? ג'אווה בלמה את זה, טענה שיש את בעיית היהלום המוכרת, נכון? בעצם העדיפו לאפשר לנו לרשת אך ורק ממקור אחד, על מנת לתמוך בפשטות. פשטות אמת, תכלס. וכדי להימנע מבעיית היהלום הידועה, נכון? אנחנו יורשים את המימוש של F משני קלאסים שונים, איזה מהמימושים יבחר? על ידי שימוש באינטרפייסים, ג'אווה נתנה לנו איזשהו יכולת כזאת של מעין ירושה מרובה, לא ממש, פשוט יכולנו להשתמש באותה חתימת מתודה, מימושים שונים, אבל לא היה לנו את בעיית היהלום. ג'אווה 8 טרפו קצת הקלפים והחליטו לתת לנו את האופציה ליצור מימושים דיפולטיים גם באינטרפייסים. אנחנו עדיין יכולים להרחיב קלאס אחד בלבד, אבל יש לנו מימושים דיפולטיים באינטרפייסים. זה מתבצע בצורה הזאת. על ידי הוספת המילה דיפולט, אוקיי? לפני פונקציה, בתוך האינטרפייס, ואז המימוש. בסדר? אוקיי, שימו לב שסטודנט, כן, סתם דוגמה בסיסית, סטודנט עושה אימפלמנט ל-A ויורש את המימוש למתודה, אוקיי? בז'רגון הג'וואי, מבחינת המינוח, מתודה, מימוש אבסטרקטי למתודה נקרא Defender Method או Virtual Extension Method. בסדר? תכף אנחנו נראה למה נקראים דיפנדרים. כן, היא נקראת Defender Method. תכף נראה למה. אוקיי, זו ה-Defender Method. אז מה בקשר לבעיית היהלום? אוקיי, בעיית הירושה הרגילה, שהתמודדנו איתה עד עכשיו. אוקיי? בואו נראה את המצב הזה. יש פה כמה כללים שלפיהם ה-JDK עובד. בעצם המימוש שיבחר, שימו לב, זה המימוש שהכי קרוב אלינו, לקלאס שאנחנו יורשים ממנו. כלומר, אם אני יורש את F מ-A, אוקיי?
ואני יורש גם מ-B ו-D, אז אני אקבל את המימוש של F, כי הוא ברמה אחת מעליי. אוקיי, המימוש של C רחוק יותר. מה? של C. אני יורש את B, בתוך, אני עכשיו נמצא בקלאס E, אוקיי? קלאס E, כל אלה אינטרפייסים כמובן, כן? מממש את B ו-D. אוקיי? המימוש של F שיבחר הוא יהיה זה שב-B. כי הוא יותר קרוב אליי מבחינת הרמה, המרחק. C הוא שתי רמות מעליי, בעוד ש-B הוא רמה אחת. אוקיי? ולכן זה ייבחר. אבל, מה קורה במצב כזה? יש לי A, B, ואני יורש משניהם. משתיהן, יותר נכון. שתי המימושים האלה. מה קורה? מה לדעתכם יקרה? הראשון. השני? יפה. אז מה שיקרה זה compilation error. הוא פשוט יגיד לנו שהוא לא יודע. הוא לא יודע מי, ויחייב אותנו לבחור. או לממש בעצמנו, או על ידי הסינטקס הזה של A נקודה סופר, ואז בעצם אנחנו אומרים שאנחנו מעדיפים את האימוש של A. אם רק אחד מהם הוא דיפולט, והשני אין לו דיפולט, אז לא יהיה לו בעיה. לא הבנתי את השאלה, אז... אז אין לו מימוש. חתימה של פונקציה, שאחד עם דיפולט... אז אין לו מימוש, אז אין לו בעיה. נכון. אז למה צריך את זה? חברים, הסתדרנו עם זה עד עכשיו, הסתדרנו, כולנו פיתחנו ג'אווה במשך שנים. בלי בעיה. למה צריך את זה? הרעיון באינטרפייס הוא שאני לא... הוא אמר שבעצם צריך לחייב עכשיו שכל אינטרפייס יהיה דיפולט אימפלמנטיישן, לכל מתודה באינטרפייס. הרעיון באינטרפייס הוא בעצם שאני חייב אנשים מתחתיי לממש דברים. אני כן רוצה לשמור על מתודות אבסטרקטיות. יש לך מרקר אינטרפייס, לפעמים אתה רק מסמן משהו במשלתי. זה לא, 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 זה לא לזה התכוונו. מיקסינג, למה אני רוצה לעשות מיקסינג? אני חושב ש... מצב שיש לך המון אפשרויות, אוקיי? אני חושב הייתי רוצה שכל הקומבינציות האפשריות, אתה היית צריך לדאוג מראש ולבנות היררכיה ענקית כזאת. בעוד שאם אתה, לא יודע, מה אני צריך לבית כמה שהוא יכול להגיד איזה תכונות יהיו לו, אז אתה חוסך הרבה... לא, אוקיי, לא. הרחבות של פיצ'רים. הרחבות, בדיוק. אינטרפייס זו דרך מצוינת. נכון? לבצע דיקאפלינג. נכון? על ידי אינטרפייס אני יכול לבחור מימושים שונים. אבל נוצר קאפלינג מאוד חזק בין הקלאס שמממש לאינטרפייס. נכון? אני לא יכול לשנות את האינטרפייס. אם אני בא לשנות את האינטרפייס, אני חייב לשנות את הקלאס. כל הקלאסים שיורשים ממנו. וזה יצר בעיות, בייחוד ב-JDK 8. הם באו, למשל, לקחו את ה-collection interface. יש עכשיו מתודה חדשה שנקראת stream, ש-collection יודע לייצר לעצמו stream, אנחנו נדבר עליהם בהמשך. אבל collection API, הוא נמצא בהרחבות על ידי מלא third parties. למשל, אייברנט, יש לו persistent list, persistent set. עכשיו, שום דבר לא מתקמפל, נכון? אז כדי למנוע את הדברים האלה, יצרו defender methods, מתודות שמגנות ונותנות מימוש דיפולטי. אנחנו עדיין יכולים לשים אינטרפייסים עם מתודות אבסטרקטיות, ואנחנו נשים אינטרפייסים עם מתודות אבסטרקטיות, שיחייבו מימוש. אבל הדיפנדרים נועדו כדי למנוע הרחבות, למנוע בעיות בהרחבות. כשאתה שם הרחבה, אז במתודות החדשות שאין לו שם... אם אתה לא רוצה לחייב את הירושה שלהם ואין לך ואתה מעדיף לא לפגוע בתאימות אחורה, אז כן, אתה יכול לשים דיפנדר וזהו, גומר עניין. אני עזבת דיפנדר על המתודה של הסטרים. נכון. אז במה הם שונים מאבסטרקט קלאסים? קלאסים, אתה שאלת, אני חושב. אתה שאלת. אז קודם כל זה לא קלאס, זה אינטרפייס. אין לו סטייט, הוא לא יכול לשמור, אין לו פרייבט ממברס. אין לו קונסטרקטורים, אלו בסך הכל מתודות, אוקיי? הן בעיקר משמשות ל-backward compatibility, זה ה... שזה מתודה שלא יכול להשתמש, זה לא אינסטנס. זה לא אינסטנס, נכון, אני לא יכול להשתמש באיזשהו member, איזשהו state של class, אני לא יכול. באיזשהו מובן, אבל זה לא. JDK 8 באמת בא בשביל לתמוך בתכנות פונקציונלי. אוקיי? עכשיו, אני חייב לסייג פה ולומר שזה לא תכנות פונקציונלי במלוא, במובן הטהור של זה, של פונקציות שקורות לפונקציות שקורות לפונקציות, זה לא. ג'אווה נתנו פה איזשהו סוג של תכנות פונקציונלי שתומך בעיקר באגרגציות וחישובים למיניהם. אנחנו נראה את זה בהמשך. העניין הוא שבג'אווה, כמו שאנחנו מכירים אותה, רק פרימיטיבים ואובייקטים חיים בעולם משל עצמם.
הם כאילו אובייקטים מ-first class. מתודות? לא. פונקציות הן לא חלק אחר, חלק מהשפה. הן חייבות לחיות באיזשהו קונטקסט של אובייקט. נכון? אבל functional programming הוא עובד אך ורק על פונקציות. זה כל הקטע שם. אז Java 8 בעצם מציע כמה אופציות חדשות כדי להתמודד עם זה. Lambda expression, method reference, references ו-stream. אוקיי? נתחיל מהלמדות. אז בואו נניח לרגע שיש לנו איזשהו עץ תפוחים. אוקיי, יש לנו מלאי של תפוחים. לכל תפוח יש color, יש משקל וצבע, ויש לו מתודות רגילות, גטרים וסטרים. בסדר? עכשיו, אם אנחנו, בואו, יש לנו עכשיו משימה שאנחנו רוצים להביא רק את התפוחים הירוקים. איך היינו עושים את זה בג'אווה 7? כולכם מכירים, איך הייתם עושים את זה בג'אווה 7? פשוט לקחת רשימה ולהוציא מן התפוחים הירוקים. איטרטור או סתם ליסט, נכון? ליסט רק, רצים על התפוחים, שואלים אם זה ירוק, מוסיפים לרשימה, וזהו, מחזירים את הרשימה, נכון? פשוט וקל בג'אווה 7. ואם אני רוצה עכשיו את ה... שנייה, סליחה. תפוחים הכבדים, מעל 150 גרם. מה אני עושה? קופי-פייסט, נכון? קופי-פייסט עושה בדיוק אותו הדבר. אוקיי? אפשר לעשות את זה קצת יותר יפה, אני חושב, נכון? זה אותו דבר בדיוק. פה קצת הגזמתי עם ה... אפשר לעשות את זה טיפה יותר יפה, נכון? עם הכלים שאנחנו מכירים היום. אם לא קולקשן, פשוט מאוד, מה אני יכול להעביר שם? אינטרפייס, נכון? פרדיקט. אני יכול להעביר פרדיקט ולתת איזשהו קלאס עם טסט, נכון? שאם הטסט הוא אוקיי להוסיף אותו לרשימה, אם לא, אז לא. אין בעיה עם זה, נכון? זה משהו שכולנו מכירים. כן, אתם איתי? נכון? נכון, אם אני אעביר בתוך הטסט את ה-150 או את הגרין, אין בעיה, אני אקבל את התוצאה. קצת יותר יפה. הבעיה כאן היא בצד שמפעיל את זה, בקליינט אם תרצו, אוקיי? הצד שמפעיל נראה ככה. נכון, יש לנו anonymous class, כותבים את זה מלא, ויש פה הרבה קוד מיותר, boiler plate. נכון? כשבעצם כל מה שחשוב זה הדבר הזה. נכון? אתם עושים את זה מלא עם קומפרטורים, עם כל מיני דברים כאלה. אז זה הקטע של למדות. למדות באו אך ורק בשביל, כסינטקטיק שוגר, כדי לעשות הקוד שלנו יותר קרי ויותר יפה, ויותר מהיר. אוקיי? בעצם את הרעיון הוא להתמקד אך ורק במימוש, במקום האנונימוס והזה וכל מה שקורה שם, רק השורה של המימוש, דבר הזה. אפשר לכתוב אותו ככה, אוקיי? חתימת הפונקציה מקבלת, לא משנה מה השם שלה, זה לא חשוב, מקבלת אפל A, והמימוש שלה אחרי חץ, אוקיי? ריטרן את הפרדיקט. בסדר? עכשיו, היות והאפל בעצם יש שם איזשהו אינטרפייס שמקבל איזשהו טייפ, הקומפיילר יודע להסיק אותו לבד. ולכן בכלל המילה אפל פה, השם הקלאס, היא מיותרת. אנחנו יכולים להעביר את זה גם ככה. אוקיי? בנוסף, היות ויש רק שורה אחת, גם הריטרן והסוגריים המסולסלים מיותרים. אם יש יותר משורה אחת, אנחנו חייבים אותם. אבל אם לא, אז לא. ואפשר לעשות זה ככה, אוקיי? ובנוסף, בגלל שיש רק משתנה אחד, רק פרמטר אחד, אפשר גם את הסוגריים האלה להעלים. ואז הסוגריים של החתימה. יש רק משתנה אחד בחתימה, רק פרמטר אחד. אפשר להעביר את זה גם ככה, אוקיי? זה הרבה יותר פשוט וקרי. בעצם את כל הדבר הזה, שוב אני מזכיר, זה משהו שהוא סתמי פה, כן? זה דוגמה שהיא נאיבית כזאת, אבל בכל קצת יותר רציני, זה הופך להיות שורה אחת בלבד, במקום כל זה. בטח אתם זוכרים את סווינג, נכון? זוכרים את סווינג? לרעה, נכון? כל מה שהולך שם עם ה-event handlerים וכל האנונימוס שצריכים לדחוף שם בפנים, בשביל קליק, מאוס קליק, כל מיני כאלה. אני אראה אחרי זה איזושהי דוגמה קטנה, כמה שזה משפר את החיים, הלמדות האלה. כן. איפה הנקודת פסיקי של הדבר הזה, של השורה הזאת? לא, פה בפנים לא. בפנים אין? בפנים אין נקודת פסיק, רק בחוץ. אבל
אבל אם אתה עושה כמה שורות, אתה צריך לקודת. כן, בטח. יש לך בלוק קוד, כן. אוקיי, כן. הנה כמה דוגמאות. זה סתם מחזיר 999, בלי פרמטרים. אפשר להדפיס. אפשר לכתוב פרמטרים, יש כזה מקום ש... אני ראיתי מקום שהם העדיפו לכתוב את הפרמטרים כקטע של קונבנציה, למרות שאפשר בלי. פונקציה להחזיר חיבור של A פלוס B, גם אפשר כמובן בלי הריטרן ובלי הנקודה פסיק. וזה דוגמה יותר מעניינת, קומפרטור, נכון? אתם וכולם פה הגדירו קומפרטורים, היום אפשר להגדיר אותם בצורה הזאת, במקום המימושים האלה וכל מה שעשינו. אוקיי? יותר קריב ויותר פשוט. מה לדעתכם הבעיה עם זה דרך אגב? יש כאן בעיה, יש משהו מציק. מה הטיפוסים של X ו-Y? לא צריך, אנחנו יודעים מה הטיפוסים של X ו-Y, הם נמצאים במימוש, בקלאס. בעיה שלנו כתוכניתנים. אה? קריאות של הקוד. דווקא קריאות זה יותר קרי. אמרו קריאות של הקוד, דווקא קריאות... לדבג, נכון. לדבג את זה, זה סיוט. הוא לא יודע איפה לעצור בכלל. אוקיי? הדרך לדבג את זה, זה לפתוח בלוקים ולעשות אנטרים, ואז אחרי שסיימתם, למחוק ולהחזיר. אוקיי? זה מציק, אין ספק, אבל זה ככה. ואני חושב שבסקאלה זה אותו דבר, שם החבר'ה שם. עוד פעם, יותר, לפחות בקסה 14, אתה יכול לדבג בפנים. אז יכול להיות שגם באינטליג'יי, בג'אווה 8 גם, אני לא יודע. אני עובד עם אקליפס, אז אני לא יודע. אני חושב שהרעיון פה הוא שזה לא כאלה קטנים, שורה אחת, שזה יותר מדי להסתבך. האדון פה אמר, איך קוראים לך? אורן. האדון פה אורן אמר שבעצם הרעיון בלמדות זה להעביר מימושים קצרים כאלה שאין מה להסתבך. אני לא בטוח. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אוקיי? אתה צריך לשים ברייקפוינט בתוך? אם אתה צריך לשים ברייקפוינט בפנים, אין לך פה. פה אם תשים ברייקפוינט פה, הוא יעצור לפני, הוא יעצור בהגדרה של זה. הוא לא מגיע לשם סתם. אוקיי? בשביל לשים ברייקפוינט אנחנו חייבים לפתוח בלוק ולעצור בפנים. אלא אם ה-ID יודע לתמוך בזה, אני לא... בקליפ זה לא עובד. לא בשימוש כזה. לא שקוראים לזה. מה? לא הבנתי. לא שקוראים לזה, רק מגדירים. כן, כשקוראים לזה זה לא יעצור. אוקיי, אז בעצם אני אחזור רגע על מה החוקים של למדות. למדות יכולים שיהיה להם ארגומנטים בחטיבת הפונקציה, או בכלל שלא יהיה כלום, ואז אנחנו משאירים סוגריים ריקים. את הטייפ של הארגומנטים הוא מסיק לבד, אנחנו לא צריכים לציין אותם. אם יש רק ארגומנט אחד או רק שורה אחת, אפשר לוותר על סוגריים. בסדר? אפשר לזרוק אקספשן. כן. ולא צריך להגדיר אקספשן? אם המתודה מגדירה, throws, אז כן. או אם אתה מגדיר runtime, אז runtime, זה אותו דבר רגיל. בדיוק כמו שאתה עושה באנונימוס, אותו דבר לחלוטין. אוקיי. אז ראינו למדות, ובאמת הן מאוד יפות, והן משפרות לנו את הסינטקסט, וכותבים אותה מהר עם חץ, וזה יפה. אבל הן טובות בנקודה אחת בלבד. מה אם אני רוצה להשתמש באותה למדה, בשתי מקומות בקוד? מה אני עושה? copy-paste? לא. אני אעביר רפרנס למתודה. אני אגדיר אותו כמתודה, ואני אעביר פשוט איזשהו, יעביר אותה כארגומנט בעצמה. אוקיי? עד היום, מתודות לא נחשבו, לא נחשבו כ-values בתוך ה-JVM. מהיום כן. בסדר? שימו לב, אני יכול להעביר רפרנס למתודה על ידי השימוש בדאבל נקודותיים. בסדר? רואים? שמתי את שם האובייקט, שתי נקודותיים, ושם הפונקציה. כשאני לא מעביר את האובייקט, בסדר? אני לא מעביר שם כלום, אני מעביר רק רפרנס למתודה, שכשיקראו לה, שפילטר אפל תקרא למתודה, המימוש הזה ירוץ. אוקיי? לא הבנתי? מה הטייפ של המתודה? מה הטייפ? עכשיו אתה מעביר איזשהו רפרנס לתוך פילטר. אנחנו נראה, בסדר? עוד לא, אני עוד לא רוצה בכוונה, אני אראה את זה אחר כך. רק שלנו, לא שהמתודה פה משויכת למה? לאינסטנס, תכף, כן, אנחנו תכף נראה. בסדר? אנחנו יכולים, הנה, הקדמת אותי בשקף אחד. אפשר להעביר רפרנס למתודה סטטית, על ידי שם הקלאס. אפשר להעביר רפרנס למתודה של אובייקט מסוים, ואז גם יש סטייט לאובייקט, אוקיי? אם אני מעביר את האינסטנס. ואפשר להעביר רפרנס לקונסטרקטור.
אז איך כל הבלגן הזה עובד? רק שאלה אחת. כן. מה היתרון נניח בלהעביר את מסטר קונסטרקטור? אם אתה צריך, אני לא... אתה צריך ליצור, אתה רוצה להעביר איזשהו קונסטרקטור מסוים. פונקציה שרוצה מצפה לייצר איזשהו אובייקט. נגיד איזשהו פקטורי כזה. אתה יכול להעביר ישר את הקונסטרקטור שלו. בהתאם ללוגיקה חיצונית. בסדר? הוא שאל מה היתרון בלהעביר קונסטרקטור. בסדר? אני שוב רוצה להדגיש שאנחנו לא מעבירים את הקלאס, כן? אנחנו מעבירים איזשהו רפרנס, איזשהו פוינטר למתודה שתרוץ. אז איך זה עובד? כל הבלגן הזה מאחורה. בג'אווה 8 הציגו לנו משהו חדש שנקרא functional interface. אוקיי? functional interfaces הם למעשה קיימים כבר אחורה, אנחנו תכף נראה מה הם, אבל הפעם הם קיבלו שם. functional interface זה אינטרפייס שיש לו מתודה אבסטרקטית אחת. אוקיי, אני מחזיר אתכם רגע לתחילת הערב, שאמרנו שניתן לשים יותר ממתודות, לתת מימושים למתודות באינטרפייס, נכון? אבל מתודה אבסטרקטית חייבת להיות אחת. את המתודה הזאת אנחנו נעביר אחרי זה, נעביר מימוש חיצוני. ככה אנחנו יודעים בעצם לתמוך עם למדות. בסדר? זה נקרא גם סאם, Single Abstract Method, בז'רגון הג'וואי. אנחנו נראה תכף דוגמה. אוקיי? יש לנו נוטציה חדשה שנקראת Functional Interface, שזו נוטציה שלא עושה כלום. היא בדיוק כמו Override. היא נועדה אך ורק בזמן קומפילציה להבטיח שתהיה שם מתודה אבסטרקטית אחת. אוקיי? אחרת היא מוציאה לנו איזשהו error. נראה לי יש לי פה דוגמה. הנה. גם אם אין מתודה אבסטרקטית? לא ניסיתי. אני חושב ש... אני לא בטוח, וואי, לדעתי זה גם יצעק. אבל אני לא ניסיתי, מעניין. הוא שאל אם גם אם אין שום דבר. אז הנה האינטרפס פרדיקט. זה האינטרפס שלקוח מתוך ה-JDK, אוקיי? שימו לב, יש פה מתודה אבסטרקטית אחת. הטסט. את המתודה הזו אנחנו גם העברנו קודם באמצעות למדה. העברנו מימוש. אוקיי? שאר המתודות זה מתודות שלו, של הפרדיקט. ניגייט, אור, אנד וזה. יש לי פה טעות אגב, בהעתקה. בסדר, זה מתודות רגילות של פרדיקט, אבל את הלמדה אנחנו נותנים כמימוש לטסט. למעשה, כמו שאמרתי, יש לנו כבר functional interfaces הרבה זמן. לדוגמה, קומפרטור, יש לו מתודה אחת, בסך הכל קומפר, שאתם מממשים, נכון? קומפר, אפשר היום להעביר אותו, כל מה שנעשה ב-JDK 8 זה רק שמו עליו הנוטציה חדשה. זה הכל, שמו עליו functional interface. אבל הוא תומך גם בלי. אפשר להעביר אותו, אוקיי? עם מימוש למדה. גם file filter, גם runnable. נכון, אנחנו רוצים להגדיר thread חדש, אנחנו צריכים רק לממש את הפונקציה run, את המתודה run. שימו לב, אפשר לעשות את זה עכשיו בצורה מאוד מאוד נקייה ופשוטה. רגע, מה זה החיצים האלה? מה זה למדה? חץ, זה מימוש לפונקציה. זה חלק מהסינטקס של למדה, ראינו את זה קודם. מגדיר חתימה, חץ, מימוש. נכון, עד עכשיו רצית לעשות קומפר, הגדרת אותו, נכון, הגדרת פשוט new comparator בתוך anonymous class, היה לך שם מימוש, היית צריך לספק מימוש ל-compare to. עכשיו ביטלו את זה ואתה יכול לתת חץ ואת המימוש פשוט. עדיין אתה יכול לשמש anonymous class, פשוט מיותר כי זה יותר נקי. כמובן יש תמיכה אחורה להכל, כן? כל מה שאנחנו מכירים בג'אווה 7, הכל קיים. יחד עם זאת... מה? כשאני כותב את זה, איך הוא יודע שאתה מצפה לאינטרפייס קומפרטור? איך הוא יודע שאתה מצטרף, שאתה מצפה לאינטרפייס קומפרטור? הוא יודע לזהות. אוקיי. למעשה נוספו ארבעה אינטרפייסים חדשים. פרדיקט, שאנחנו מכירים אותו. יש לו את המתודות טסט. קונסיומר וסופלייר הם נועדו יותר בשביל, אם אתם רוצים להגדיר, כשמם כן הם, איזשהו משהו שצורך ומשהו שמספק. אתם מעבירים את הפונקציה, פונקציה שצורכת או פונקציה שמספקת. אוקיי? והכי מעניין זה דווקא פונקשן. זו פונקשן במובן המתמטי של המילה, לא ה-object oriented, אוקיי? זו פונקציה שלא משויכת לשום קלאס, והיא פשוט יודעת לקבל פרמטר מסוג T, פרמטר מסוים, ולהחזיר משהו אחר. בסדר? ממש כמו F של X מתמטית. יודעת לקבל רק פונקציה שמקבלת כמה פרמטרים? זה גם תומך, זה דוגמה.
אתה תומך. אז יש בעצם הרבה כאלה. יש שם... כן, יש תמיכה במה שאתה צריך. זה פשוט פה רציתי להראות רק את זה. יש תמיכה גם בפרמטרים מרובים. אוקיי? יש תמיכה ביותר מרובים? לא. תסתכל על ככה, יש את זה בפייתון. לא, לא. ג'אווה עוד לא תומכת בריטרנט. מה שנראה לי שחדש פה זה שאתה יכול לשים את ההגדרה של הפרמטרים דווקא את הריטרנט, שעד היום הקומפיילר זה היה מתגח לזה. אתה אומר שאני יכול עכשיו לשים את הפרמטרים... שיש לך ארבע הגדרה של... אני מגדיר את הטייפ, כן, נכון. אני מגדיר מה הפונקציה עושה, נכון. מה היא מחזירה. אנחנו נראה עם זה עוד מעט בהמשך, יש פה הרבה יכולות. אנחנו נראה את זה בהמשך. עכשיו, זה תרגיל שחלטתי לוותר עליו. כי עשיתי אותו בסדנה הקודמת וסתם הוא הלך מהר וזה, אני פשוט אעבור עליו מהר. הרעיון היה אפליקציית סווינג מאוד קטנה של X עיגול, ואיך להמיר אותה מ-Java 7 ל-Java 8. אז למשל את הראנבל, נכון? בסוף ככה? אפשר להפוך לדבר הזה. אוקיי? כולם רואים? לא. אוקיי, הפכנו בעצם את כל הבלגן הזה עם הראן ל... שורה אחת. יש שם שלושה כפתורים שמשנים את הצבע, green, blue ו-red, היה צריך להגדיר אותם בצורה הזאת. כן, green, add action, listener, ואיזשהו פעולה שעושים. כמו שאתם רואים, יש פה לדעתי איזה 12 שורות. אפשר לעשות את זה עכשיו ככה. אוקיי? בסדר, זה נועד לצמצם את הבלגנים האלה, כן? אתם בטח זוכרים שאם אתם צריכים, רוצים לבצע איזשהו קליק על עכבר, אתם צריכים לרשת ממאוס ליסנר, נכון? או סליחה, לממש מאוס ליסנר, ואז יש הרבה מתודות שמשאירים ריקים. נכון, יצרו מאוס אדפטרים, אבל נתעלם מהם לרגע, לשני מטרת התרגיל. אוקיי? סתם מתודות ריקות. ובעצם יצרנו פה אינטרפייס נקי, עם דיפולט מתוד, שגם הן ריקות, כי אין לנו צורך בהן. ואנחנו מרחיבים אותו, משתמשים בו. אוקיי, שהוא פונקשנל אינטרפייס כמובן. אבל אז בעצם אתה לא יכול להכריח אף אחד לממש, נכון? אם יש דיפולט מתוד. אני לא צריך, כן. זה סתם, אני לא חס וחלילה רוצה שסווינג יהפוך להיות ה-API, הפלטפורמה הכי טובה לפיתוח קליינט היום. זה לא עובד. זה סתם בשביל, כי הוא היה נורא נורא מעצבן, אז בשביל התרגיל היה. פונקשנל פרוגרמינג, במובן של ג'אווה, אוקיי? אני רוצה להזכיר שזה לא functional programming הטהור כמו שיש בקלוז'ר, לדעתי גם לא משהו דומה לו משהו שקיים בגרובי או בפייתון. הם נתנו פה איזושהי תמיכה. בסדר? אז הרעיון ב-functional programming מבחינת השפה, מבחינת ג'אווה, זה הדבר הזה. F של G של X. אנחנו לוקחים G של X ומפעילים אותה, ומפעילים את F עליה. אוקיי? וזה נקרא higher order function. למשל פה, שימו לב, sort זה ה-F, והמימוש הפנימי זה ה-G. אוקיי? Sort היא ה-higher order function. ובעצם מה שאנחנו עושים זה לוקחים, מפעילים כל מיני סטים של higher order functions אחת אחרי השנייה, על כל מיני נתונים שחוזרים. בסדר? רמה אחת או שזה... לא, זה הרבה רמה, אנחנו נראה פנימה תכף. אוקיי? והכלי שמאפשר לנו לעשות את זה, יש לנו שני כלים, הם נקראים streams ו-optionals, אנחנו נעבור עליהם עכשיו. אז בואו נניח לרגע שיש לנו מנות, מנות של מסעדה, אוקיי? למנה יש שם, יש בוליאן שאומר אם היא צמחונית. יש פה צמחונים? סוף סוף, סוף סוף, קבוצה כמו שאני אוהב. יש מספר קלוריות, סוג המנה שזה סתם איזשהו E9, יש ליסט עם ניקנאמס של המנה, אוקיי? ויש איזשהו קלוריקל לייבל כזה. אוקיי, אז היום היינו רוצים, עכשיו אנחנו רוצים לעשות קוד, אתה רוצה לכתוב פונקציה, שמביאה לי את שלוש מנות שהן מעל 300 גרם, שמנות יחסית. אוקיי, איך אנחנו עושים את זה? ככה, יש לנו איזה break, הוא יודע אם זה count או 3, מאוד פשוט, יש לנו איזה list, מה מוסיפים לו, כן? מאוד מאוד פשוט, כמו עשינו עד היום. הבעיה שהקוד הזה, הוא מאוד אימפרטיבי, אוקיי? שימו לב איך אני פה ממש אמרתי בצורה מאוד מאוד מפורשת מה אני עושה.
ולכן זה לא thread safe. נכון? אם אני רוצה עכשיו לעבוד במצב א', זה לא thread safe. ב', אם אני רוצה לעבור עכשיו למצב שאני עובד בתכנות מקבילי, אני בבעיה, אני חייב לשנות את הקוד הזה. צריך להתחיל לסנכרן דברים, צריך להתחיל לשנות כאן. נכון? בז'רגון באמת זה נקרא קוד אימפרטיבי. אני ממש כותב מה אני רוצה לעשות ואיך אני רוצה לעשות. באופן הפונקציונלי, עוד פעם אני מזכיר ברמת הג'אווה, אנחנו רוצים לעבור ממצב אימפרטיבי למצב דקלרטיבי, אוקיי? במקום להגיד איך לעשות דברים, אני רוצה להגיד מה אני רוצה שיעשה. אוקיי? אתם איתי? במקום להגיד איך תעשה את הדברים, תגיד לו ממש בשורה שורה איך לעשות, אני פשוט אגיד לו מה אני רוצה שהוא יעשה. והוא כבר יבין אם זה פרללי, לא פרללי, ויעשה את זה בעצמו. כלומר, אני רוצה שהוא יפלטר לי, תביא לי רק את אלה שהם מעל 300, נכון? שיש להם יותר מעל 300 קלוריות. אני בעצם לא צריך הכל, אני רוצה רק את השם, רק את הניים, רק את השם של המנה, אוקיי? אני רוצה רק 3, אז עזוב לך יותר מזה, ובסוף תאסוף לי אותם כרשימה. זה מה שאני רוצה לקבל חזרה. בסדר? כולם איתי, שימו לב שלא אמרתי מה, איך אני רוצה לעשות, אמרתי כזה במילים, מה בא לי לעשות. עכשיו תראו את זה גם בתרגיל. וזה כבר פרצה? מה? זה כבר פרצה? אנחנו נגיע לזה, כן. אוקיי, שימו לב. נשאלת פה השאלה, נו, מה השאלה שאני מחכה? איזה שאלה קופצת לכם פה לראש? מעבר לסרד סייף ששאלת, ידידי. הוא עובר על כל הרשימה? יפה. האם כל דבר כזה קורה בעצם? אני רוצה רק 3, נכון? האם פילטר ירוץ ויביא לי את כולם? ואחרי שהוא רץ על כל המנות שלי, הוא יעשה לי, יוציא לי, ירוץ אחד-אחד ויוציא לי רשימה של שמות. ואז בעצם ייקח רק את 3 הראשונים, ואז יחזיר לי אותם כליסט? אז לא, התשובה היא לא. ברור שלא. הוא עובד עם פייפליין, אוקיי? זה דוגמת. קולקשן, בצורה שעבדנו קודם, הפוריץ' היה בחיצוני. external iteration, אוקיי? כאן, עם סטרימים, הפוריץ' הוא פנימי. אוקיי? זה אינטרנל איטריישן, והוא עובד עם פייפליין. הוא בעצם לוקח מכל הפעולות שהגדרנו לו, שאנחנו רוצים שיקרו, ובונה, עושה איזושהי אופטימיזציה ובונה אסטרטגיה, אוקיי? הוא ידע לרוץ עליהם 3 פעמים, לשים את הברייק הזה, לדוג שלא חייבים לרוץ יותר מ3 פעמים. אם, תכלל, לא צריכים לאסוף, אם תפסת כבר 3, לא צריך להמשיך לרוץ, הוא ידע לעשות הכל. ולא רק זה, הוא גם ידע לעשות את האמרה, לנאים וזה, הכל בבת אחת. הוא לא ילך ויתחיל לבנות לי רשימות ורשימה ועוד רשימה ועוד רשימה. ואין פה איזושהי סכנה, שוב, על פניו פה זה נראה שהאופטימיזציה היא הנכונה, אבל אני יכול להתערב באופטימיזציה הזאת? אני יכול להגיד לו, לא, אני לא מעוניין שתפעל ככה? אתה יכול לממש סטרימי שלך, אני לא מכיר דרך לבנות את זה בעצמנו. יכול להיות שאני טועה. אוקיי? אז מה עם סטרימים? קודם כל חשוב להבין שסטרימים הם לא מבני נתונים, הם לא מכילים מידע. קולקשן זה מבני נתונים, ליסט מבני נתונים, הוא שומר מידע בזיכרון. סטרים לא. סטרים הוא מכיל הצבעות לנתונים האלה. אוקיי? אם יש לי סטרים לדישז, אז יהיה לי פשוט הצבעות לאיזשהם נתונים בזיכרון. ברגע שאני אעבור או אעשה איזשהו רוצה סטרים לשמות, אז יהיה לי הצבעות רק לשמות. אוקיי? אלה סטרימים. המטרה של סטרים זה לא לשנות ולערוך מידע, הם לבצע חישובים ופונקציות עליהם. אגרגייט וקומפיוט, קומפיוט אין אגרגייט. אוקיי? זה השימוש להם. סטרימים הם אימיוטבלס. אוקיי, הם לא משנים את המידע. אם צריך, הם משוכפלים, משכפלים נקודות, משנים, עושים לעצמם אלו שהם שכפולים, וזהו, המידע המקורי לא השתנה. אם המאפ פאנקים שלי עושה איזושהי טרנספורמציה למידע, אז הוא עושה את זה על קופי. אם צריך, הוא יעשה קופי, כן, לא תמיד. כי אם אני נגיד רוצה לעשות מאפ לשמות, אז הוא יעביר לי פשוט רפרנסים לשמות. כן, אז הוא ייצור לך קופי, נכון. אבל אם נגיד אני עובד עם אדיש ורוצה רק את השמות שלו, אני אקבל פשוט, המצב בזיכרון יישאר זהה, אני פשוט אקבל הצבעות לשם, לשמות. אוקיי? הם צורכים את המידע שלהם מ-arrays, מ-collections, אוקיי? וגם אינטים או מכל מיני קלאסים כאלה מוזרים שאתם יכולים, אני תכף אני אראה דוגמאות. הם יודעים להשיג את המידע שלהם גם מ-IOS, ממקבצים. התרגיל שנעשה זה יהיה לנתח קבצים, אוקיי?
יודעים לתמוך בזה. סטרימים הם מיוטבל, הם לא משנים כלום, ויש להם יכולת מובנה לרוץ במקביל. אוקיי? אני גם על זה ארחיב בהמשך, אבל סטרים מטבעו יכול לרוץ בצורה מקבילית, בלי לדאוג ולסנכן את הדברים שלו בעצמו. בסדר? וכמובן אמרתי את זה שמשתמשים בפייפליינים ובאופטימיזציות, כן. הוא עושה אבלואציה לסטרים במקום, או רק כשאני מנסה לגשת לדאטה? כאילו הוא עושה lazy evaluation? זה ממש עושה אבלואציה. אוקיי, השאלה היא אם הוא מבצע lazy evaluation, או שהוא הולך ומביא את הנתונים. אז לפי הצורך, אוקיי? קודם כל, לפעמים הסטרים שלך... אני יכול לשרשר אחרי זה 10 שורות קוד אחר כך. תוסיף נגיד עוד פייפ. אנחנו תכף נראה בדיוק, אבל בוא תקח בחשבון שסטרים לא בהכרח, בוא נגיד שאנחנו עובדים על סטרים של קבצים. יכול להיות שזה גדול לי מדי לזיכרון. יכול להיות שאני עובד על 7,000 קבצים עכשיו, אנחנו נראה את זה בתרגיל. לא 7,000, כן, כי זה קטן יותר, אבל נגיד, תחשבו שאתם יכולים לעבוד על 7,000 של קבצים, ורוצים לנתח את כולם במקביל. סטרים לא, הוא יודע לטעון לך את הנתונים אחד אחרי שני, אתה לא יכול להרים את כל הכמות הזאת לזיכרון, אין לך יכולת. אז סטרים עושה אבלואציה כשהוא צריך. אני התכוונתי, נגיד, אני עושה איזשהו פילטור, יש לי סט של איברים, אני עושה לו פילטור לסאבסט, אני רוצה להעביר את זה למישהו אחר שעושה עוד פילטור לעוד סאבסט. אז השאלה, האם כשאני מצמצם את זה לסאבסט, הוא עושה אבלואציה, או רק האחרון הוא זה שיעשה את האבלואציה? אז תכף אנחנו נראה, יש לנו מתודות מסוימות. אוקיי? יש מתודות מסוימות שאחראיות לעשות איזשהו אקזקיוט לפעולה, ומתודות אחרות שרק מגדירות דברים שצריכים להתבצע. תכף נראה. שימו לב, אנחנו יכולים להגדיר אינסטרים, פשוט סתם ככה, סטרים של 1 עד 100. אפשר להגדיר סטרימים של סטרינגים. אפשר להגדיר סטרים של קבצים. במקרה הזה סטרים של סטרים לקבצים עצמם, או סטרים לשורות של קבצים. אוקיי, אנחנו נעשה בזה שימוש עוד מעט. ואפשר להגדיר גם פרלל סטרים. אוקיי? עכשיו בואו נעבור קצת על פונקציות שהסטרים נותן. היכולות שלו בעצם. כמה פה אנשים מכירים מה זה map reduce? הרוב המוחלט, בסדר? טוב. אז map reduce, ראיתי איזשהו משהו. דוגמה טובה להבנה מה זה map reduce של סלט. שיש לכם עגבניה, מלפפון וזה, ואז חותכים אותם. זה בעצם המיפוי, ואז הרדוס זה הסלט. סתם זה שישרתי. שימו לב, מפ, איזשהו סטרים מקבלת פונקציה למיפוי. היא לוקחת את הסטרים, את הנתונים האלה, רצה על הסטרים ומחזירה סטרים של התוצאות של הפונקציה הזאת. אוקיי? לדוגמה, יש לי סטרים של מנות, ואני רוצה להוציא רק סטרים של שמות. אז אני ממפה, נותן את הפונקציית מיפוי הזאת, כן? פונקציית get name של dish. ולכן אנחנו נעבור על נקבל סטרים של השמות. אוקיי? כולם איתי? זו הדוגמה, dish. אם היינו רוצים עכשיו, כן? שימו לב שאנחנו עוד לא רוצים כרגע, אבל אם היינו רוצים עכשיו, היה מבצע המאפ, היינו מקבלים פשוט קולקשן של dish names. פלטמפ. פלטמפ כשמה כן היא, פשוט לוקחת רשימה של רשימות ומשטחת אותן. אוקיי? עושה את זה שטוח. הכוונה היא, בואו נגיד שאני רוצה ככה לבצע מפ על ה... יש לנו שם ליסט, נכון? יש לנו ניקנאמס. בסדר? ואם אני עובר אחד-אחד, ואני רוצה את הניקנאמס שלו, אתה פשוט להתייחס אליהם כאל רשימה אחת ארוכה. זה פלטמפ. יחזיר לי בסוף סטרים של כל הניקניימס, כל האיברים בליסטים האלה, אחד אחרי השני. אוקיי? רדוס בעצם הולכת ומבצעת איזושהי פעולה חישובית על כל הנתונים. אוקיי? מחזירה אופשנל, אנחנו נראה עוד מעט מה זה. למשל, פה אנחנו עושים חישוב קלוריות של כל התפריט שלנו. בסדר? כולם איתי? בעצם היא תלך על כל הנתונים,
ותבצע איזשהו חיבור או איזושהי פעולה, במקרה הזה זה חיבור, כי אני נתתי פה את המימוש של צבירה. אוקיי, אפשר לעשות רידוס באיזושהי צורה שאנחנו רוצים. מה זה ביינרי אופרטור? כאילו, זה הסוג של הפונקציה שאתה מתכוון אליה, הוא מקבל אקומולטור, זה בדוגמה פה. הוא מקבל איזה משהו, זה בינארי אופרטור, יש לו שתי אופרטורים, זה איזשהו סתם בדוגמה. כן. יש לנו את פוריץ'. שימו לב, הנה, זה לשאלתך על האבלואציה. פוריץ' מחזירה וויד. כלומר, שאחרי פוריץ' נגמר לנו פעולה. אוקיי? פוריץ' פשוט תאפשר לנו לרוץ על הסטרים ולעשות איזושהי פעולה. במקרה הזה אנחנו רק מדפיסים את השם. אוקיי? יש לנו את המתודות, קולקט. ראינו אותה, זו קולקט בעצם סוגרת את הפעולה ומחזירה לנו איזשהו ליסט, או מפ, או מה שניתן. נוכל להעביר איזושהי לוגיקה של קולקשן מסוים, של איסוף, מה שאנחנו מחליטים בעצם, אני אראה עוד מהדוגמאות, והיא מחזירה לנו את זה ככה. סורטד מבצעת מיון. אוקיי, מקבלת איזשהו קומפרטור ומבצעת את המיונים. לימיט מחזירה סכום מסוים. אני מאץ' ואול מאץ'. הן מחזירות בוליאן. זה גם כן כאלה שסוגרות את הבסטה. והן בעצם בודקות אם יש לכם משהו בסטרים שתואם, אם הכל תואם, של איזשהו פרדיקט. קאונט פשוט סופר. דיסטינקט מעלים מתוך הסטרים כפילויות. סקיפ בעצם עובר מעל מתחילת ה-N elements מההתחלה, כמה שניתן לו. מינימום ומקסימום, מחזירים כמובן מינימום ומקסימום. קונקט מחברת שני סטרימים או יותר. מאותו טייפ, כמובן. עכשיו, בואו קצת ניכנס יותר לאקשן, אוקיי? אם אנחנו רוצים לבצע גרופינג לפי טייפ, אז עד היום יכולנו לכתוב את זה בצורה הזאת, נכון? מגדירים, יוצרים מפה חדשה, ובודקים, מוצאים את הטייפ, ועושים, אם זה קיים לי במפה, אם קיים לי קי כזה, אז סבבה, אני אוסיף, אם לא קיים אני יוצר כזה, יוצר ליסט, נכון? ואז אני אחזיר אותו. פשוט גרופינג על המפה עצמו. ה-JDK עכשיו כולל יכולת כזאת מובנית, אוקיי? הוא מספק לנו קלאסים משלו, שנותנים כל מיני מימושים לדברים כאלה. למשל, בתוך קולקטורס, יש מתודה סטטית שנקראת גרופינג ביי. ואז אנחנו יכולים להעביר להם לפי מה לעשות גרופינג. אוקיי? בתוך ה-JDK זה קורה. אני חושב שאני לא נתתי פה עוד, אבל כן, אני ארחיב פה משהו, ואני אולי אפילו אדגים אחר כך. אפשר לעשות יותר מזה, יש המתודה הזאת עוד, עוד אופציה, אפשר לתת פסיק, ולהגדיר לו לעשות עוד גרופינג. אוקיי? כלומר, אם אני רוצה גרופינג כפול, מפ של מפס, גם אפשר לעשות את זה. אני, בסוף אני אציג את זה. בעצם קולקט עושה פחות או יותר מה שמאפ עושה, או שאני לא... לא. לא. קולקט לא עושה פחות או יותר מה שמאפ עושה, לא עושה בכלל. מאפ לוקחת משהו ומחזירה לך סטרים של משהו אחר. אוקיי? של איזושהי פעולה. קולקט היא סוגרת את הבסטה, הולכת ויוצרת לך ליסט, הולכת ויוצרת לך מאפ עם נתונים כבר. אוקיי? דוגמה לסטרים. כמו שאמרתי קודם, אני בעצם רוצה לקחת את כל יש לי נגיד 7,000 קבצים בדיסק, ואני רוצה לבצע עליהם איזשהו ניתוח, אז אני רוצה כמובן להתייחס אליהם כאל קובץ אחד מאוד גדול, נכון? אז הנה דוגמה. בעצם אנחנו הולכים, ניקח רק את הקבצים שיש להם טקסט. עכשיו, היות וקובץ הוא בעצם סטרים לשורות, נבצע פלט מפ. אוקיי, זה חלק, אנחנו נראה את זה אחרי זה בתרגיל, אז אני לא... אין טעם להתעכב על זה, אבל נבצע פלט מפ. כדי לקבל סטרים אחד של כל השורות, של כל הקבצים שיש לנו. אוקיי? ואז באמצעות איזושהי מתודת פארס, אנחנו נקבל את האובייקטים. נקבל סטרים של כל השורות, בעצם נקבל סטרים של אובייקטים שמייצגים לנו את כל השורות בכל הקבצים. בסדר? רק שימו לב כמה פשוט לכתוב את זה. אם היינו צריכים להתחיל לכתוב דברים שקוראים מקובץ וכל הבלגן הזה, זה היה קצת יותר ארוך. קצת. אבל השאלה באמת חשובה פה זה, נניח, ניהול זיכרון, כמו שאמרת.
אם יש עכשיו 1,000 קבצים או 2,000 קבצים... הוא מנהל את זה. הוא יודע, להסטרים יודע, הוא יודע לטעון רק חלק ולהחליף ואת כל הדברים האלה. זה מאוד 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 נחמד. ואיך אני משתמש בזה? אנחנו נראה, אנחנו נעשה בתרגיל, אנחנו ממש נבצע את זה. זה לא קולקשן, נכון? לא, זה סטרים. אתה רוצה קולקשן? אני לא חושב שאתה יכול להפוך את זה לקולקשן בלי להתרסק, כי הוא... זה המון המון נתונים. אבל אנחנו נראה בהמשך. בתרגיל אנחנו נעשה... הוא די מקיף. שנייה. אוקיי. קונקרנסי. סטרימים מכילים בעצם יכולת מובנית לעבודה פרללית, נכון? כל הרעיון הוא שאנחנו מעבירים להם בעצם פונקציות, והם יודעים לסנכרן מה שצריך לסנכרן, ובעצם, ואין לנו שום בעיה עם זה. לא צריך לשנות את הקוד שלנו בשביל לתמוך או לא לתמוך בעבודה פרללית. אוקיי? וזה מתבצע על ידי, באופן הזה, פשוט נגדיר שאנחנו רוצים לעבוד עם פרלל סטרים. כמובן שההמלצה היא להימנע מזה אם לא חייבים, כמו מולטי-טרדים רגיל. בסדר, אם אתם רוצים לעבוד פרלל סטרים, סבבה, תכף אני אדגים למה כדאי להימנע מזה. מאחורי הקלעים, מה שעובד כאן זה פורק ג'וין. אוקיי, מכירים פורק ג'וין קצת? פרמורק די ותיק, הוא משתמש במספר הת'רדים, המספר הקורים שיש לנו. אפשר לשנות את זה על ידי JVM ארגומנט, אנחנו יכולים להגדיר לו פחות כמובן. מה שחשוב לזכור ש... כל הקטע של אורדרינג וסורטינג לא עובד, כן? כל פעם נקבל את תוצאות אחרות, אין לזה שום היגיון. אז זו דוגמה שהוצאתי באיזשהו מאמר שקראתי, שבדקו מה ההבדל בין סורטד עם פרלל וסורטד בלי פרלל, על כמות נתונים מסוימת. ואפשר לראות שמתחת ל-1400 הפרלל היה יותר איטי. זאת אומרת, הקונטקסט סוויצ'ינג עבד יותר לאט. עד 2492 זה היה די זהה. עכשיו, נכון שאנחנו מדברים פה על יחסית, אתם אומרים, אוי, 2400 זה לא כזה הרבה נתונים. אבל בהרבה מאוד חברות זה הנתונים. אני באתי בספיאנס עד לא מזמן, ווואלה, אם היינו עובדים על יותר מ-500 רשומות, זה היה וואו. אוקיי? יש הרבה חברות, יש הרבה מאוד פרויקטים שלא צריכים את זה יותר. והרצון לרוץ לפרלל דווקא יכול לגרוע. אבל מעל זה אנחנו כבר עובדים בצורה אקספוטנציאלית, כמו שאתם אומרים. כאילו, משמעותית יותר מהר. אוקיי? אופשונליים. הם נקראים בסקאלה מונדים. אוקיי? מונדס. חבר'ה של הסקאלה. אופשונליים בעצם באו כדי לפתור את בעיית הנל פוינטר אקספשן. אוקיי? ראיתי איזשהו רעיון, שראינו את הבן אדם שהמציא את זה, פעם את הנל פוינטר אקספשן, הוא אומר שזה הדבר הכי גרוע שהוא עשה בחיים. זה החרטה הכי גדולה שלו בחיים. בגלל הבוילר פלייט הזה, שתמיד אנחנו עושים עם משהו שווה נל, שונה מנל. בשביל לבדוק, אם יוזר, בשביל להדפיס את הסיטי שהיוזר הזה גר, צריך לבדוק אם היוזר הוא נל, או אם האדרס הוא נל, או אם הסיטי היא נל, ורק אז להדפיס. נכון? אתם עושים את זה מלא. כל הזמן אנחנו עושים את זה, שולפים מהדאטאבייס, בודקים, כל הזמן עושים את זה. נכון? כל זה פשוט מיותר. אז מהו אופשנל? זו תפיסה קצת אחרת. אפשר להתייחס לאופשנל כאובייקט שאו שיש לו ערך או שאין לו ערך, אבל הוא לא נל. אוקיי? אפשר לחשוב עליו כעל קולקשן עם איבר אחד. או שיש איבר או שאין איברים בכלל. שאגב, ככה גם מימוש מאחורי הקלעים. זה קולקשן עם איבר אחד. והוא בעצם חושף לנו מתודות, אוקיי? פונקציונליות מסוימות. אפשר לעשות get, שהוא מחזיר את הערך, או מעיף exception. If present, בעצם אנחנו נקבל איזושהי מתודה, ניתן לו איזושהי פונקציה של להריץ אותה, אם זה קיים, אוקיי? Or else, פונקציה של איזושהי פונקציונליות שתקרה אם לא קיים. Or else throw, אנחנו נגיד מה אנחנו רוצים להעיף. אם לא. בסדר? אז אם קודם הדפסנו את זה ככה, בואו נניח עכשיו שאנחנו מקבלים אופשנל של סיטי, אפשר לעשות ככה. אם הוא קיים, להדפיס סיסטם אאוט.
אוקיי, אבל לא לבדוק נעל. נכון שזה כרגע נראה לכם לא איזשהו עניין, אנחנו נראה בהמשך שזה דווקא הרבה יותר טוב. אופשנלים, אפשר גם לפלטר אותם. אוקיי, אפשר להגדיר שאני בעצם עושה את הפעולה אך ורק אם הגודל שלו הוא מעל ל-30,000. בסדר? משנה מה אני שם קודם? כן. כי אם הוא יעשה לי if present בהתחלה, אם אני אעשה if present, אז הוא יריץ, הוא ידפיס אותו, אם הוא נוכח. אוקיי? אם יש לי משהו בתוך ערך, אם האופשנל חזר לי לא ריק, הוא ידפיס אותו, ואז הוא יעשה פילטר. אפשר גם למפות אופשנלים. נכון? אני יכול לקחת את האובייקט CT ולהחזיר רק את השם שלו. בדיוק בצורה הזאת. CT נקודה map, get name. אבל אם הוא לא אופשנל. אה, CT פה הוא אופשנל. כן, אוקיי? אז בעצם אפשר לשנות את הדבר הזה לדבר הזה, נכון? אין פה נעלים. מסכימים איתי? רגע, אם ה-CT לא קיים, אז ה-GetName יחזיר נעל? איפה אנחנו? במודגש. אם CT לא קיים, יש לי CT is present. אם הוא לא קיים, אני לא אכנס לפה בכלל. זה אפשרי. זה יותר יפה? לא, לא יותר יפה, אפילו יותר מאפן. לא, אבל זה בגלל שזה לא הצורה הנכונה, אוקיי? הצורה הנכונה היא לעשות את זה באופן פונקציונלי, ככה, אוקיי? את כל הדבר הזה אני בעצם יכול להמיר לדבר הזה. בעצם, אני יכול לבצע מפינג, כי אם יוזר, להוציא את האדרס של היוזר, אני אעשה מפ מיוזר לאדרס, נכון? ואז אני אעשה מפ מהאדרס לסיטי, ואז אם היא קיימת, אני אדפיס אותה. וככל שיש לנו יותר ויותר דברים כאלה, או יותר ויותר ביחסי החלה בין הישויות, זה הרבה יותר פשוט והרבה יותר בריא וקרי מזה. אז איך זה קורה בפועל? כאילו, ה-if present לא מתבצע עם... כאילו, המאפים לא מתבצעים, אלא אם כן ה-if present הוא true, כאילו? אז אתה שואל שהאם המאפים לא מתבצעים עד ה-if. כן. התשובה היא לא, מאפ, אם הוא לא מתבצע, הוא פשוט יוצא. הוא ילך יעשה יוזר? אם היוזר הוא ריק, כאילו, אז אתה לא יכול למפות. אם היוזר הוא ריק, אני לא יכול... נכון, הייתי צריך לעשות פה בדיקה של if present לפני זה, נכון, אני אקבל פה exception. אם במקרה שיוזר ריק, נכון. הייתי צריך לבדוק שהיוזר קיים לפני. קצת אולי בזבזני, לא? כל יוזר אתה בעצם כאילו לפנים עובר בנולד פורמוציות כאלה ו... למה? אני עובד על אופשנל, אני לא עובד על... זה לא סטרים. אופשנל זה אובייקט אחד. איזה קולקשן? אוקיי? זה לא קולקשן, זה לא בזבזני. לא? תראה, כן, נחביאו דברים. יכול להיות. אני באמת, אני לא יודע, לא ראיתי ולא בדקתי. לא יודע. אני יודע שבסופו של דבר, בסטרימים למשל, דברים קורים מהר יותר. כי הם כותבים, יש להם שם, עושים כל מיני אופטימיזציות. בקשר לזה אני לא יודע. אוקיי, בואו נעבור רגע לתרגיל, ואחרי זה אנחנו נמשיך, אל דאגו. ואני אטייל פה ביניכם בתרגיל. אז התרגיל הוא בעצם, הרעיון שלו זה לנתח לוגים של אפאצ'י. זה לוגים אמיתיים, מטומקאט. כל לוג מכיל איזשהו IP, איזשהו סטטוס. וזה הסטטוס, אוקיי? כמות הבייטים שעברה והכתובת של ה-REST Service, אוקיי? בעצם יש לכם שם, אם אני לא טועה, יש לכם כמה לוגים בתרגיל, תכף אנחנו נפתח ונראה. אבל הרעיון הוא שיש לנו איזושהי logs folder ששרתים שופכים אליה, שופכים אליו קבצי לוג. בסדר? אנחנו לרגע מניחים שהלוגים האלה גדולים מדי בשביל הזיכרון, אני לא יכול סתם לצפור אותם אחד-אחד. הלוגים האלה לא ממוינים חס וחלילה, כי הם הגיעו מכל מיני שרתים שונים, אוקיי? והרעיון שאנחנו רוצים לבצע פה כל מיני אנליזות, כל מיני חישובים, כל מיני בדיקות. אנחנו נראה את זה תכף. סתם למטרת התרגיל אני מבקש שלא לזרוק אקספשנים, יש מקום אחד שביקשתי שכן. אל תעשו טריי וקאץ', תעיפו, סליחה, כן תזרקו, לא להתחיל לטפל בזה, אוקיי? אז הפרויקט שקיבלתם, האקסרסייז, לא הסולושן, כן, למי שתהה. פרויקט מבן מאוד פשוט.
יש שם סך הכל שלושה קלאסים. log entry נקודה java זה קלאס שמייצג לנו רשימה כזאת בלוג. יש לה מתודה פארס, שבעצם היא החשובה. אוקיי? יש לכם איזשהו סרוויס שמבצע, שם אתם תכתבו את הקוד שלכם, ויש לכם טסטים שאתם אמורים להריץ ולראות מה קיבלתם. אוקיי, Daytime API. אז שמעתי פה את המילה יודה, נכון, הם די אימצו אותה. עד היום הדייטיים של ג'אווה, הוא נראה לי השתנה 6 פעמים כבר, משהו כזה, והוא אף פעם לא היה טוב. הקלנדר שאנחנו עובדים איתו עד היום, עבדנו איתו, הוא די מציק. בואו רגע נגיד דברים על דיוקם, הוא די מציק. יש לכם SQL time, יש לכם SQL date, יש לכם util date, והם שונים, וטיימסטמפ, ולא טיימסטמפ, וכל מיני דברים כאלה, הם מציקים. כן, יש לכל אחד את שלו. וזה מציק. אז הם החליטו לקחת ולהשתלט על יודה טיים, שהיא מספקת את הדברים האלה. ג'אווה ש... מה? הם לקחו את, עשו שם כל מיני דברים, חיברו אותו עם יודה טיים, והם לקחו, יוצאים עכשיו API חדש. בסדר? ה-API הזה, הם קודם כל לקחו אותו ואמרו, הוא יהיה immutability. למה? כי immutability זה ביג דיל בג'אווה 8. ראינו כל הסטרימים ועל הלמדות והפונקשנל, immutability זה דבר חשוב. הם רצו להפריד את הבלגן הזה של day time ומכונה וזמן מכונה, אמרו, אנחנו נפריד וזה יהיה יותר פשוט ויותר ברור. בואו נדגים. אז האובייקט הראשון הוא local date, אוקיי? מציג את הפורמט הזה, אפשר כמובן לשנות לו. יש לו כמה מתודות בשביל מניפולציות שהן די פשוטות. למשל, יש את today, אפשר לקבל date בצור... יש לי תחבר? כן. אפשר לקבל date ככה, אפשר לקבל date ככה. אני, אגב, עבדתי עם זה עד לא מזמן עם הקלנדר, וזה היה סיוט לעשות את הדבר הזה. אין לו מתודה לזה, יש לך, תייצר איכשהו. אתה צריך לייצר קלנדר ולתת לו את הערכים האלה ואז לקבל דייט איכשהו, לא יודע. ויש גם מ-1970, אתם לא רואים את זה, אבל זה of epoch day, אוקיי? יש לו מתודות כאלה מוכנות מובנות. אפשר לקבל את היום ה-66 בשנת 2014. אפשר להוסיף, להוריד וזה, בלי מה שהיה לנו אז, קלנדר נקודה עד וכל הבלגן. קצת יותר פשוט, ולפרמט. היה עניין עם הפורמט שלא היה פרצה, כמו נשים כל דייט פורמט. יכול להיות. היום הכל לדייט. לא היה צריך להתחיל מתי שניסו את ג'אווה הראשונה? מה אתה אומר? היית פה כזה, זה מתי שניסו את סים, היית צריכים לסדר את זה ולצאים מתי שניסו את זה. יכול להיות. אז יש local time, אז הוא היה local date, כן? יש local time, שהם אותו דבר בדיוק, רק על שעות. יש דייטיים שמייצג את שתיהם, ויש את אינסטנט שמייצג זמן לינוקס, אוקיי? גם מאוד נוח. אז היה בלגן עם זה, עם הקלנדר, עכשיו יש לנו... אפשר לומר, כן. והם יודעים גם להמיר באחד מן השני. אנחנו יכולים להמיר ביניהם, לקבל מהדייטיים את אינסטנט, אין בעיה. יכול להגדיר לו טיימזון. אתה יכול להגדיר לו טיימזון, כן. הנה קצת עוד טיפה יכולות שיש. אנחנו רוצים לקבל זמן ביניהם, אפשר להגדיר פיריוד ואז לחשוב כמה ימים, כמה חודשים, כמה... זה, כל הדברים האלה. מאוד פשוט. אוקיי? ויש תמיכה אחורה. אפשר להשתמש, הקלנדר נוספו לו אופציות של get instance, ואפשר להשתמש בקלנדר הרגיל של ג'אווה גם. בסדר? הלאה. תכף אני מסיים. מצליח. No perm gen. Perm gen זה אחד הדברים המעצבנים ביותר. אין אפליקציה שלא הלכו והגדילו לה את הזיכרון. נכון? אם יש, סחתן עליכם, באמת. אם יצא לכם להתעכל. אבל כמעט כולם מגדירים בארגומנטים יותר מגדירים את הperm gen. אנחנו כולנו יודעים מה זה perm gen, דרך אגב? זה אזור בזיכרון שמכיל מטה דאטה על הקלאסים וכל מיני פיינלים למיניהם. אוקיי, כל הרפלקשן רץ על הפרמג'ן, כמובן, כי זה מטה דאטה על קלאס. בסדר? שהגרביץ' קולקטור לא נוגע. נכון, הוא תמיד, הוא קבוע.
בג'אווה 8 הוחלט לוותר עליו. אין פרמג'ן יותר, אוקיי? הם המציאו זיכרון חדש שנקרא מטאספייס. לא, בכלל לא. מטאספייס גדל בצורה אוטומטית, אוקיי? הוא לא בא ואומר לך, זה מה שיש לך ותתרסק, הוא גדל בצורה אוטומטית. אתה יכול להגדיר לו כמה אני רוצה שהוא יהיה לו דיפולט, ומשם הוא יתחיל לגדול, או... סליחה רגע. כן, משם הוא יתחיל לגדול. זאת אומרת, אנחנו לא, הוא לא, אי אפשר להגיד לו לא לגדול, אוקיי? מה שכן אפשר, מה שכן קורה שם ומעניין, זה שהוא עובר garbage collection. בסדר? כלומר, האזור הקבוע שלנו גם נזרק עכשיו. ואם יצטרכו, יצרו את זה מחדש. מה, אם אני לא מייצר אינסטנסים של קלאס מסוים, או נקל אחר מהפרמג'ר? כן. אם אתה לא צריך, כן. הוא יודע לחשב את זה. והרעיון הוא שאני יכול לשלוט במתי יהיה את ה-garbage collection. אוקיי, כדי לאפשר לעצמי או שיהיה לי ביצועים טובים יותר, אם אני צריך, או פחות זיכרון. אוקיי? מה זאת אומרת, אם יש לי קלאס שעשיתי לו, טענתי אותו. אם לא השתמשת בו ואתה לא צריך להשתמש בו, אתה תתעסק, הוא יודע לעשות את האבליואציות שלו. לא השתמשתי, אם הקלאס לא עודר למעלה, אז יש לו רפרנס לקלאס שהוא טען, אפילו אם השתמשתי בו. אז לצורך העניין הוא לא אמור להוריד אותו. אני לא יודע במדויק איך הוא עובד, אבל זה נועד כדי לתמוך בכל מיני בעיות של רפלקשן. כי האנשים עובדים המון עם רפלקשן. תורשים המון המון זיכרון. אם אתה לא רץ על קלאס ברפלקשן, אין צורך להחזיק אותו. כל מיני אופציות כאלה. כל מיני דברים כאלה. אתה עובר פרוקסים, אני רוצה לכל אחד. כן, יכול להיות שאת הקלאס לא עודר, הוא לא מוריד. אני לא נכנסתי לשם המון לעומק, אני חייב להודות שזה בראשי פרקים, אוקיי? זהו חברים, היה לי כיף. מקווה שגם אתם נהנתם. שאלות, משהו? אני לא יודע אם אתה יכול לענות על זה. לא. ניסיון של מעבר מג'אווה 7 נניח לג'אווה 8. קלה קלות. כי ג'אווה 8 תומך בג'אווה 7 בצורה מושלמת. אם אתה יכול פשוט להגיד עכשיו אני עובר לג'אווה 8. יהיה לך קוד שעובד בג'אווה 7. לא, אבל נניח כמו שרואה כמו נופרמג'ן הזה, נניח פתאום אני לא יודע מה, שרת פתאום... האמת שלא ניסיתי, זו שאלה טובה, לא ניסיתי. זה מרגיש לך שהוא כאילו בעצם מינות, יכולת, את יכולה לשחק עם זה. יכולת, את יכולה לשחק עם זה. טוב, סבבה.